עד הסוף מנגנת ביחד, על הטיים. כולם, כל אחד היה לו את המג'יק שלו, גיטריסטית, ואיתי כרמלי כמובן. ובחור רבוע שניגן עם השיניים. גנבת לנו, אה? זמרת ותופפת. הכל היה טוב, הכל ישב ביחד, רספקט על החזרות ועל הכבוד למוזיקה. בהצלחה. תודה רבה. טוב, זה היה הדבר הכי טוב שקרה פה הערב, כאילו... תודה! זה היה... לפנים? אין לי שום דבר רע להגיד, כאילו, יס, הלחם, אורייט. תודה. דניאל פרושנסקי, אני אוהבת אותך מאוד. טוב, סלופי ג'ו, בואו נדבר שנייה על השיר של הדיסני. אתם כאלה טובים ברמות שכולם פה עפו לכם. מה באתם מבאס אותי עם הסווינג הזה בהתחלה? השיר השני והשלישי שלכם, טירוף, טירוף, טירוף. אם רק הייתם לוקחים את השיר הראשון ומרימים אותו לרמות של השתיים האחרים, כי לא היה קשר בין הדברים, אבל כל משהו שלכם הוא רמה אחת מעל והוא היסטרי, ויותר משהרשים אותי שניגנת עם השיניים, המקורי, המקורי לגמרי. יותר מגניב מזה שניגנת עם השיניים, זה זה שהחזקת את הגיטרה הכבדה הזאת כל כך הרבה זמן למעלה, אז יפה, כל הכבוד. ראה דוד.